שהכל זה מהאחדות, שהכל זה, שבעצם הכל זה אחדות. ומה העניין של חכמים מופלגים? העניין פה בעצם רבי נחמן מרמז על השאלות שבאות מהחלל הפנוי. מה זה השאלות שבאות מהחלל הפנוי? שהן כביכול הכפירה הכי גדולה. הכוונה היא הפרדוקסים, הקושי השכלי להבין את זה שהכל אחד, זה מה שגרם להם להתרחק מההבנה של האחדות. זה מה שגרם להם להתרחק מההבנה של האחדות. מה הכוונה? מה הכוונה בעניין? בואו נמשיך פה את זה ונסביר. ושאר, ומשכו גם את הבן מלך ענה לדעתם להתפקר, גם כן בשאר בני המדינה לא להתפקרו מחמת שהיה עמקות ודקות גדול באותה חוכמה של החכמים הנ"ל. על כן לא יכלו שאר בני המדינה לכנוס באותה חוכמה ולא הזיק להם, אבל החכמים והבן מלך נתפקרו כנ"ל. מי זה שאר בני המדינה? רבי נחמן אומר, החכמים הגדולים עזבו, נתפקרו. מה זה נתפקרו? נתפקרו, במי הם נתפקרו? הם כפרו במלך, נתפקרו, הכוונה כפרו, הם כפרו במלך. מה זה נקרא כפרו במלך? המלך אמר להם, אתם מלך. הם כפרו במלך, אמרו לא, אנחנו לא מלך, אנחנו נפרדות, אנחנו נפרדים מהמלך. לא, אלוהים אומר לך, אתה אחד איתי, ואתה אומר, לא, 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 יש אלוהים, יש אותי, יש אותך, אני צריך להתקרב אליך, צריך לעשות מצוות, צריך להיות מאושר, וכו' וכו'. זה נקרא לכפור במלך, לכן אני כל הזמן אומר שדתיים הם הכופרים הכי גדולים. למה? כי מי שסתם לא מכיר באלוהים, בסדר, לא מכיר באלוהים, אבל הם, בשם אלוהים, אומרים את השקר. בשמו עוד. הוא בכלל חושב שכל אחד, ואתה עוד בשמו אומר שלא כל אחד, לכן הם שיא הכופרים. זה נקרא נתפקרו, הם בעצם כפרו במלך, כי המלך אמר לבן שלו, אתה תהיה המלך, בחיי, למרות שאני חי ואני מלך, גם אתה תהיה מלך. בחיי תהיה מלך. אבל הוא כופר, אומר, לא, אבל זה לא הגיוני שגם אני אהיה מלך וגם הוא יהיה מלך, אבל זה לא הגיוני. כי, מה אני אמרתי בהתחלה? אמרתי שהכל אחד, כן? שכל צמצום וצמצום הוא אין סוף. עכשיו, זה מאוד לא הגיוני. מאוד לא הגיוני מה שאמרתי. מאוד לא, לא הגיוני. איך יכול להיות? איך יכול להיות שאלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? איך יכול להיות שהוא גם יכול לצמצם את עצמו ולברוא עוד אין סוף ישויות כמותו, ואף על פי כן יישאר אחד, ואף על פי כן שכל ישויות יהיו אחד? איך יכול להיות? זה לא, לא הגיוני הדבר הזה. כן, לא הגיוני. כאילו, יש, החכמים הגדולים אומרים, מה שלי על דבר זה מאוד לא, לא הגיוני, כן? אבל עכשיו, ומי שלא מבין את הסתירה במה שאמרתי, אז הוא אין לו בעיה. זאת אומרת, דרך אגב, השאר בני המדינה לא נתפקרו, הכוונה היא, לדוגמה, הדומם צומח חי מדבר. יש לנו דומם צומח חי מדבר. מי הכי חכם? הדומם. הדומם הוא הישות הכי חכמה. הבן מלך הכי חכם זה הדומם. מעליו, מי פחות חכם הצומח? מי פחות חכם? מי פחות חכם החי. מי פחות חכם? המדבר. זאת אומרת, עכשיו, יש פה עוד שני צדדים, כי מצד אחד, כביכול, שאר בני המדינה, הנושא פשוט, הכוונה היא פשוטה פה בסיפור, הנושא הוא די פשוט. מצד הקושיות של החלל הפנוי, מצד העומק של הפרדוקסים, שזה בעצם העמקות והדקות הגדולה באותה החוכמה של החכמים, מהצד הזה בעצם, אז יש את הכפירה במלך. אבל מהצד של החוכמות הנמוכות יותר אין את הכפירה במלך. זאת אומרת, צריך להבין, הכפירה במלך היא ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה יותר כופר במלך. לכן אמרתי שכביכול הדומם צומח חי, הם פחות כופרים במלך, הם יותר נמצאים בחוויית האחדות, הם יותר באחדות, הם פחות מסבכים את החיים. אבל המהות של העניין היא שככל שיש לך יותר שכל גשמי, אז אתה מבין טוב יותר למה לא יכול להיות, למה לא יכול להיות שהכל אחד, ואז אתה כביכול מתרחק יותר מהמלך, כן? והרעיון הוא שאם יש לך שכל אמיתי, אז אתה מבין שבאמת הכל אחד, ואז אתה מבין שאתה עצמך המלך. וזה הכוונה, שיש פה את שתי הפרספקטיבות. כי רבי נחמן קודם כתב, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים. ואחר כך הוא כתב, ששאר בני המדינה לא נתפקרו. זאת אומרת שהם לא כל כך, שעל כן לא יכלו שאר המדינה להיכנס באותה חוכמה. זאת אומרת שעדיין היה שם דרגות של חוכמה. בכל מקרה, רבי נחמן אמר שיש שני סוגי חוכמות. יש את החוכמות הרגילות של העולם הזה, ויש את החוכמות שבאות מהחלל הפנוי.
ושהם רק נדמים לחוכמות ומאוד עמוקות. רבי נחם משתמש באותו לשון, אומר, היה עמקות ודקות גדול באותה חוכמה של החכמים הנ"ל. רבי נחם בהלכה לא פנוי גם שזה חוכמות שיש בהן דקות מאוד גדולה, אבל אתה לא קולט שבכלל השאלה היא בכלל תשובה. ואני אחדד ואסביר עוד פעם את העניין, הנושא הוא די פשוט. הסיבה שהאדם והשכל שלו רחוקים מהאחדות היא לא בגלל השכל, היא בגלל הדקות שיש בתוך השכל. בגלל העומק של השכל, בגלל שאתה מבין את הפרדוקסים של החלל הפנות, אתה מבין שזה לא יכול להיות, לכן אתה בעצם כופר באחדות. כי מי שנכנס לתוך החלל הפנוי, הוא דווקא כופר באחדות. כי בצד עומק החוכמה, בצד השונות של החלל הפנוי, בצד הפרדוקסים, שם אתה דווקא כופר באלוהים. אבל בצד החוכמות הרגילות, שאין בהם פרדוקסים, אתה לא בהכרח כופר באלוהים. למרות שכל החוכמות איכשהו בסוף מחוברות לחלל הפנוי, ולכן כל החוכמות בעצם זה כפירה באלוהים. אבל אף על פי כן יש פה את ההפרדה. רבי נחמן אומר, תדע לך שעיקר מהות ההפרדה בין השכל לבין הבורא, זה בדיוק בגלל החלל הפנוי, בדיוק בגלל השאלות הפרדוקסליות, שהם העיקר, למרות שהם מחיים את כל שאר החוכמות. יש לנו את החוכמה הכי גדולה, שזה האינסוף, שאין בו טוב ורע, יש בו רק אחד. מתחתיו יש את החוכמה הנמוכה יותר של החלל הפנוי, ומתחתיו יש את החוכמה הנמוכה יותר של שאר החוכמות של העולם, והכל מחיה אחד את השני. זאת אומרת, השכל שמעל השכל מחיה את השכל של החלל הפנוי, מחיה אותו, והשכל של החלל הפנוי מחיה את השכלים הקטנים יותר. זאת אומרת, ובעצם מה שמפריד בין השכלים הקטנים של היום יום לבין השכל הגדול, זה בעצם השכל של החלל הפנוי, עמקות החוכמה. כאילו אם אנחנו לוקחים את השכל הקטן ואנחנו מעמיקים בו, אנחנו מגיעים את השכל הקטן היומיומי, אנחנו מעמיקים בו, אנחנו מגיעים לשכל של החלל הפנוי. ועמקות החוכמה של השכל הרגיל היא זו שעומדת כהפרדה בין המעציל לבין הנעצר, מה שנקרא הכתר, הגבול שהמוח יכול להבין את ההפכים. והבן מלך, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיה למידות טובות ושורות, והוא היה נזכר לפעמים בכלל הוא בעולם, ומה הוא עושה וכו', והיה גונח ומתענח על זרם שנפל לבוחות כאלו וניתה כל כך. והיה מתענח מאוד. רבי נחמן מסביר לנו פה, הבן מלך, מי זה הבן מלך? הבן מלך זה כל אחד ואחד, כל ישות וישות נקראת בן מלך. מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, מה הכוונה? מחמת שכל אחד ואחד בצד אמת הוא מלך, כי בצד אמת כולם מחוברים לאחדות ובצד אמת הכל אחד, לכן הוא היה נזכר לפעמים, היכן אני בעולם. זה בעצם מה שכל אחד ואחד לפעמים חווה. רגע, מה קורה איתי? למה אני חי? מה התכלית? מה אני מנסה להשיג? מה המטרה? מה מטרת החיים? והיה גונח ומתענח על זה שנפל לבוכות כאלו וניתן כל כך. עכשיו פה, מה זאת אומרת היה גונח על זה שנפל לבוכות? מה זאת אומרת? הרי הוא לא יודע שהוא בבוכות. כאילו, הכוונה היא שהוא בעצם, זה מרמז לכל בן אדם ובן אדם שבעצם מתחיל להסתבך עם צוני. יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? מה המטרה? יש מטרה או אין מטרה? וזה הכל מבוכות, כי מצד האמת, אין הבדל בין יש מטרה לאין מטרה. עכשיו שימו לב, לא אמרתי שאין מטרה ולא אמרתי שיש מטרה. אמרתי שאין הבדל בין יש מטרה לאין מטרה. אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים. לא אמרתי שיש, לא אמרתי שאין. לא אמרתי שיש משמעות, לא אמרתי שאין. אמרתי רק שאין הבדל בין יש לאין. אבל האדם נפל למבוכות. האדם יש לו בראש שלו את המבוכות האלה. יש או אין? יש או אין? יש או אין? כל מה יש או אין? זה השלוש שאחר על הפנים, יש או אין? והרבי נחמן אומר, אתה יודע איזה שכר תקבל לעתיד לבוא? שתבין שהיש ואין עם אחד, זה השכר. אם תבין שיש ואין עם אחד, ייפטרו לך מלא כל הבעיות. והיה מתענח מאוד, אבל תכף כשהיה מתחיל להשתמש עם השכל, חזר ולהתחזק אצלו החוכמות של אפיקורסיות הנעל, והיה כמה, וכן היה כמה פעמים, שהיה נזכר כנל והיה גונח ומתענח, ותכף שהתחיל להשתמש עם השכל, חזר ולהתחזק באפיקורסיות כנל. מה הכוונה? הכוונה היא זה, כל בן אדם ובן אדם יש לו את השאלות בחיים, ובתוך תוכו הבן אדם אומר, רגע, בתוך תוכו, כן, אנשים לא מודעים לזה, כן, אבל בתוך תוכו זה אומר, רגע, אולי בכלל, היש והאין האלה הם בכלל אחד. איך הם אחד זה שאלה אחרת? מי אמר שהם אחד זה שאלה אחרת? הכוונה היא שבתוך תוכו כל אחד ואחד יודע את האמת שהכל אחד, ולכן האדם לא רגוע, לכן הוא ממשיך לחפש. אבל ברגע שהוא מתחיל להשתמש עם השכל, מה הכוונה עם השכל? אנחנו לא נגד השכל. בסיפור על הבת מלך, איך הוציא את בת המלך? איך הוציא? רבי נחמן אומר, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך הרבה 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 שכל. כי איך הוא הוציא את בת המלך? מה קרה? הוא השתמש בשכל,
הוא עלה לשכל שמעל השכל, שזה נקרא מעל הזמן, ואז בעצם הוא יצא מהחלום, ואז הוא קלח שבכלל זה החלום. איך נגמר הסיפור של בת המלך? שהוא התעורר מהשינה, הרגע זה בכלל חלום, לא קרה שום דבר. ואיך הוא התעורר מהשינה? באמצעות השכל, כי הוא לשום שכל, הוא השתמש בשכל, הוא בעצם חיבר את ה... הוא קיבל את השכל הנקנה, את השכל שמעל השכל, שהחמישה דברים שנפלא במדעו ממדענו, ואז הוא בכלל הבדיל, שהוא הבין שאין הבדיל בין לפני לאחרי, אז במילה בת המלך לא הלכה ליבוד, במילה כל העלילה כולה לא התרחשה בכלל. או שהתרחשה, אבל עדיין כמו לפני, כן? כי הכל אחד. בכל מקרה, לכן אנחנו לא נגד השכל, אבל ברגע שאתה מתחיל להשתמש עם השכל, ואתה לא משתמש בו עד הסוף, אז בעצם אתה מתחזק אצלך האפיקורסות, אבל אם אתה תמשיך להשתמש כפי שכבר הסברנו, אם תמסור את... כי מה קרה? הוא היה משתמש עם השכל, מנסה להבין, ואז הוא היה מפסיק. הוא אומר, עזוב, אני לא מצליח לזה, ממשיך את החיים כרגיל. זה כמו בני אדם, מחפשים רגע, מה משמעות החיים? חושבים, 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 נכנסים לאיזה דיכאון, ואז חוזרים לחיים כרגיל, חוזרים לשגרת החיים. בגלל זה בעצם הוא אוכל קש. כי הוא אומר, אני עכשיו עד הסוף רוצה להבין פה מה קורה, אז הוא בסוף היה מוצא, בסוף הוא אומר, רגע, אבל אני בכלל מלך, בכלל הכל טוב, בכלל החיים טובים וכו' וכו', כן? ובזה בעצם סיימנו את ההקדמה, שזה בעצם החלק הראשון, זה עדיין לא הסיפור של הילד והילדה של חוליבוד, ובזה סיימנו בעצם את הקטע הראשון בסיפורי מעשיות, חלק א' תורה י"ג, סיפורי מעשיות, מעשי י"ג על הקבצנים, והמוסר ההשכל הפשוט בכל הסיפור זה שכל אחד ואחד יבין, כי אנחנו נמשיך את הסיפור, אבל המוסר ההשכל של הסיפור, של החלק הזה בסיפור זה שכל אחד הבין שהכל אחד, שבצד אמת הוא עצמו המלך, למרות שאנשים לא נתפס להם את זה בסך, מה זאת אומרת אני המלך, הרי יש דברים שלא שולט בהם. הוא משתמש בחוכמות, אומר רגע, אבל יש שואר, הוא משתמש בחוכמות, ולכן זה מרחיק אותו מההבנה של האחדות, ולכן הוא כל הזמן נכנס לדיכאון, והוא נופל לעצבות, וכו' וכו' וכו'. ושתדע לך שאלוהים לא מרחם עליך, כן? כשאתה עצוב, אלוהים שמח, למה הוא שמח? שאתה לא ראוי להיות מלך, כן? שלא יעבדו עליכם שאלוהים אוהב פה מישהו. כשאתה עצוב, אלוהים שמח שאתה עצוב, כי לא מגיע לך להיות מלך, זה העונש שלך. אם אתה כופר במלך, שהמלך אומר לך שכל אחד אתה כופר בו, אז מזה מגיע לך עונש. ואף על פי כן, שכל אחד ואחד יסתמש בשכל שלו, האמיתי, בסופו של דבר יעלה מתוך השכל הקטן לשכל של החלל הפנוי, מתוך השכל של החלל הפנוי לשכל שמעל השכל, ואז יראה שכל אחד, ואז בעצם הבן מלך חוזר להיות מי שהוא באמת, דהיינו, חוזר להיות המלך האמיתי, ואז הוא חי חיים טובים באמת. תודה.